זה עתה הסתיים תרגיל הגנה אווירית משותף ישראלי-אמריקאי במעבדת הקרב באלביט מערכות. המעבדה פותחה במשותף על ידי הסוכנות להגנה מטילים האמריקאית ומנהלת חומה שבמשרד הביטחון מפאת. שילוב מערכות העירות השונות משפר משמעותית את המוכנות של הכוחות אל מול האיומים המשתנים במספר חזיתות במקביל. לראשונה כוחות פיקוד המרכז האמריקאי, סנטקום, ניהלו מהצד האמריקאי את התרגיל לצד לוחמי מערך ההגנה של חיל האוויר וחיל הים. האימון שהוכרז כמוצלח הוא נדבך נוסף בשרשרת תהליכי המוכנות והמעבר לפעילות משותפת עם הפיקוד המרכזי סנטקום. במהלך האימון הפעילו הכוחות הישראלים את כל מערך ההגנה הרב שכבתי, ובכללם מערכות החץ, קלע דוד, כיפת ברזל, כיפה ימית, ברק ימי ומערכת הפטריוט. הכוחות האמריקאים הפעילו את מערכות הנשק פטריוט, איג'יס וטאד. אנחנו באלביט אליסרה, כבית מערכות השליטה והבקרה למערך החץ וקלע דוד, כבר יותר משלושה עשורים, פיתחנו את התשתית המתקדמת הזו כאן, מעבדת ה-ITB, בשיתוף משרד הביטחון ומנהלת חומה. תשתית זו הינה תשתית ייחודית ברמה העולמית, שמאפשרת לדמות תרחישים מורכבים של הגנה אווירית, ומשמשת סביבה מתקדמת לאימון משולב ומחקר יכולות. אנחנו גאים לארח שוב את התרגיל החשוב המשולב הזה של צה"ל והצבא האמריקאי ולתרום לשיתוף הפעולה ולחיזוק מערך ההגנה האווירית של מדינת ישראל.